אהלן כולם, פיצה מיוחדת על בסיס רוטב קרם בצל מקורמל. כן, בצל מקורמל. יש לי כאן בצק שטפח 48 שעות במקרר, נפתח אותו לפיצה כמובן נפוליטנית. את הקרם אנחנו מכינים כך: את הבצל אנחנו נקרמל עם שמן זית בטמפרטורה נמוכה לאורך זמן עד שהוא משכים, ואז אנחנו יכולים לרסק אותו בבלנדר יחד עם קצת שמנת, אגוז מוסקת, פלפל ומלח. מוצרלה טריה מעל, אפייה ב-400 מעלות בטבון ויוצא משגע. נקצוץ קצת עירית טריה, ירוקה, יפה כזאת בריאה, נפזר מעל מהר, ויש לנו פיצה מעדן, הבצק אוורירי, טעם משוגע לחובבי הבצל המקורמל. תהנו, תמשיכו לעקוב.